מה אתה עושה? משחקים זיתים. זה כאב, יא בן אלף. אני אקלדל, מה תגיד? תראו מה זה? זה שערה? אני מצטער, אני לא אגע, אל תדאג. יא בן זונה, אל תיגע בי. מה עשית? קבל את זה, קבל מיליון כאלה. קבל 10,000 וקבל את מכת הכף תותתי. המצאתי סתם. מה זה? יש כאן בקבוק. יכול לשבור לו אפילו על הראש. את הפרצוף שלי אני